בסופו של דבר אנחנו רוצים שיהיה לנו קשר טוב עם הילדים. אם אנחנו כל היום נהיה איתם במלחמות, הם לא ירגישו שהם יכולים לפנות אלינו, שיהיה להם באמת את הבעיות שלהם. כי הם יחשבו שאנחנו ביקורתיים כלפם, ואנחנו שופטים אותם, כי אנחנו כל הזמן מעירים להם על כל מיני דברים. בשביל החוויה, שביט ליפשיץ, בפודקאסט על מסעות, אירועים וערכים. עורכת ומגישה, מיכל אבן. היי שביט, עונה שלישית. וואו, כן. שמחות, נכון? מאוד. איך עברה עלייך החופשה, הפגרה בין העונות? עשייה, עשייה, עשייה. קצת יותר רגוע, והנה, חוזרים שוב לעשייה. אוקיי, אז נתחיל באופן רשמי, וכמו תמיד אני אגיד לך, שלום שביט ליפשיץ, היוזמת המקימה והבעלים של בשביל החוויה, אירועים עם תוכן ומשמעות לחוויה בלתי נשכחת. התגעגעתי לשמוע את זה. בפודקאסט הזה, למי שבמקרה זה הפרק הראשון שהוא או היא שומעים אותנו, אנחנו משוחחות, משוחחות על מגוון רחב של נושאים, שמה שמחבר ביניהם הוא שהם נגזרים מהעולם שלך, עולם הערכים בעיקר, הדעות והתפיסות שלך לגבי מה שקורה סביבנו, וכל אלה באים לידי ביטוי בעולם המקצועי שלך, בעסק שלך, ובמה שאת עושה בו בשביל החוויה. חותמת על התיאור הזה? כן. אבל בפרק הזה, בשונה מהפרקים שהיו לנו ושיהיו לנו, יהיה לנו קול נוסף, קולה של איילת, ואיילת היא הבת שלך. נכון. היא בת 18 וחצי, נכון להיום, והיא תספר לנו מה היא חושבת על הנושא שעליו דיברנו, ומה דעתה, על מה שאמרנו, בעיקר על מה שאת אמרת. נשתף אולי את המאזינות והמאזינים, איך זה נולד, מאיפה זה בא הרעיון? יאללה. יאללה. רוצה שאני אספר? כן. איילת היא מאזינה קבועה לפודקאסט שלי, וברגע שיוצא פרק חדש, היא מהראשונים שמאזינים לו. ותמיד יש לה משהו להגיד, לטוב, לשלילה, לביקורת, להעצמה, תמיד יש לה איזה משהו להגיד, היא מאוד דעתנית. וכל פעם שיתפתי אותך במה שאיילת מספרת, מה שאיילת אומרת, מה שהיא מבקרת, ואז אמרנו, יאללה, שתגיד את הדברים שלה בפרהסיה. זאת אומרת, אנחנו נשמח להמשיך לשמוע מה המאזינות והמאזינים הקבועים שלך חושבים, כי, Rangers. כי אני יודעת שהם משתפים אותך, אז תמשיכו, אבל את מה שהבת שלך חושבת, את זה נשמע כולנו. נכון. את לא חוששת? אני מכירה את מה שיש לה להגיד, והיא אומרת את הדברים בפרצוף, ובסדר, גם אם יש לה דברים פחות טובים להגיד, אז יאללה, שתגיד. את חושבת שהיא תסכים, איילת? לספר לנו מה היא חושבת? אני מאוד מקווה שהיא תסכים. אותי זה מאוד מעניין מה היא חושבת, אז אני מאוד מקווה שהיא תסכים, ואני בטוחה שזה יעניין עוד אנשים. למה את חושבת שזה יעניין אנשים? הם הרי לא מכירים אותה. נכון, אבל יש לנו פה הזדמנות להציץ למוח של הילדים שלנו, של בני העשרה. בצורה שהיא כמו מין חלון כזה שנפתח לנו, וזה תמיד מעניין, לא תמיד יוצא לנו באמת להקשיב לדעות שלהם על כל מיני נושאים, אנחנו בדרך כלל רק בצד שהם מרצה, נותנים בהם את התורה, ולא תמיד אנחנו מקשיבים למה הם חושבים על הדברים. אז אותי זה מאוד מעניין. אני בתור אימא, אני עושה את הכי טוב שאני יכולה והכי טוב שאני חושבת שזה מתאים. ומעניין אותי מנקודת המבט שלה, מה היא חושבת על הדברים. עכשיו, גם יכול להיות שמה שהיא חושבת היום יהיה שונה בעוד uh, 10, 20, 30, 40 שנה. Uh, יכול להיות שזה, שהדברים ישתנו ככל שהיא תתבגר, יכול להיות שזה ישתנה כשהיא תהיה אימא, יכול להיות שזה ישתנה כשהיא תהיה סבתא. אבל נכון לכרגע, איך היא בתור uh, בחורה, צ... היא כבר לא טינאג' כן, היא כבר... Uh... בשלהי הטינאיד שלה, אבל בעיניי זה מאוד, מאוד מעניין לראות את נקודת המבט שלה, בתור מי שמייצגת בעיניי את, את בני העשרה. מעולה. אז זה בסוף הפרק, אבל זה גם מתחבר לנושא שעליו אנחנו מדברות הפעם, שהוא תקשורת בין הורים לילדים שלהם, ואולי אפילו תקשורת בכלל בין מבוגרים לילדים. ונזכיר שלך יש ארבעה בן ושלוש בנות. ההפרש ביניהם הוא עשר שנים. הגדול הוא תכף בין 20, והקטנה עוד מעט בת 10. נדמה לי שהנושא הזה של תקשורת עם הילד או הילדה שלנו, מתחיל כשהם עוד uh, תינוקות קטנטנים, הוא מתחיל מכמיהה גדולה. שהם ידברו, שהם ידעו לדבר, בין אם כי בשלב שהם רק יודעים לבכות או לעשות הבעות פנים כדי לתקשר איתנו זה מתסכל שצריך לנחש מה הם רוצים להגיד לנו או לנסות להבין מה מפריע להם, וגם יש את הכמיהה שהם ידברו בצד החיובי כי מאוד מעניין לדעת מה הם חושבים ואין שום דרך שבה הם יוכלו לספר לנו במילים. ואז אחר כך כשהם כבר יודעים לדבר, זה תהליך של באיזשהו מובן, אני חושבת, עיבוד של חלק מהשליטה של ההורים, כי פתאום יש דיאלוג. והילד כבר אומר מה הוא רוצה, אבל גם הוא אומר מה הוא לא רוצה, והוא עונה בחזרה, והוא מבקש תשובות. שלא לדבר על ההמשך לגיל ההתבגרות, שאז הם לפעמים מפסיקים לדבר, <laughs> ואז שוב ההורים כמהים שהילד יחזור לדבר איתם ואליהם. זאת אומרת, נדמה שזה משהו דינמי. את מתחברת לתיאור הזה, או שזה לא באמת עובד ככה, או, או שאצלך לפחות זה ירגיש אחרת? לא, זה באמת דינמי. יש עליות וירידות בתקשורת, גם לפי השלבים של ההתבגרות של הילד. וגם אנחנו, אני, בתור בן אדם בוגר, גם אני עוברת כל מיני אה, תקופות שאני יותר דברנית ופחות דברנית, אז אני מניחה שזה גם משפיע על הצד השני. אבל בהחלט השלבים בהתבגרות של הילד, זה מאוד מאוד משפיע על התקשורת מולנו ההורים. וזה משפיע עלייך כהורה ועל הדרך שבו את מתקשרת עם הילדים? בטח, זה משפיע באופן ישר. על תרחיבי? קודם כל אנחנו כל הזמן רוצים שהם יתחילו לדבר, ואז ברגע שהם מתחילים לדבר ויש את הילדים האלה שאת שמה להם פליי, והם לא מפסיקים לדבר עד שהם נרדמים, ואז את רק מחכה שהם כבר ילכו לישון כדי שיהיה לך קצת שקט. אז זה כמה שחיכינו, אז פתאום אנחנו רוצים שכבר ילכו לישון. <laughs> אז, אז יש את השלב הזה בהתחלה, שהם מתחילים לדבר, ואת צריכה המון סבלנות כדי להבין מה הם אומרים. איילת, למשל, פעם אמרה לנו, צע, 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 ואנחנו לא הבנו מה, אנחנו, מה היא רוצה, והיא מתעצבנת וחוזרת על זה שוב, צע, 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 צה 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 חוזרת על זה במנטרה כזאתי שזה מה שהיא רוצה עכשיו עד שאבא שלה עלה על זה שבעצם היא רוצה שנספר לה את הסיפור על הצו צו צו צה צה צה. זה <laughs> לקח הרבה זמן עד שהבנו מה היא רוצה וזה היה מאוד מתסכל גם מבחינתה וגם מבחינתנו. את יודעת אני פתאום חושבת על זה בזמן שאת רוצה. ו ואת מדברת, את מדברת אל הילד ואל הילדה, את כאילו אומרת, אני אדבר כדי שה... כש... גם אם הם לא יודעים לדבר בחזרה, ככה השפה תיקלט ותילמד, ובזמן שאת מדברת כדי שהם ילמדו את השפה שלך, את מוצאת את עצמך נאלצת ללמוד שפה שאת לא מכירה, והילדה מציבה בפנייך, זה את, זה, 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 עכשיו תביני למה התכוונתי. בדיוק. מה, <laughs> איך, איך בסוף מגיעים לתשובה הנכונה? שצו, וצא זה צו, כאילו, וצא ו... <laughs> הרבה סבלנות, <laughs> והרבה הפעלה של הדמיון. במקרה הזה באמת אבא שלה עלה על זה, אני לא בטוחה שאני הייתי עולה על זה, אבל uh, הרבה הרבה רצון להבין מה, מה היא רצתה פה, כי יכולנו לפתור אותה, וטוב, נו, תעזבי אותנו עכשיו, אבל uh, באמת ניסינו להבין מה היא רוצה. אני בטוחה שגם לך היו כמה פענוחים מפוארים על חלק מהדברים שהיא אמרה. כנראה שכן, אני לא זוכרת, זה היה פשוט סיפור ככה שהוא נורא, שהוא זכור, אבל כנראה שיהיו עוד דברים ש... שכן הצלחתי להבין אותה. אמרנו הרי שיש לך ארבעה ילדים, זה ברור שעם כל תינוק, תינוקת חדשים שמגיעים, את המינימום של לבוא עם שפת התינוקות זהה, ש... שלפחות אם הילדה הבאה כבר נדע מה זה צעצעצע, לא, כל אחד מהם מביא את השפה המיוחדת שלו. לגמרי, זה כן, זה כל אחד, זה ללמוד מחדש את התקשורת מולו. זה משהו שחשבת עליו לפני שהיית אימא, על איך תדברי עם הילדים שלך, איזה סוג של תקשורת היית רוצה איתם. חשבת למשל, אני רוצה שהם תמיד ירגישו שהם יכולים לבוא ולספר לי הכל, דברים כאלה. כן, זה משהו שידעתי שאני רוצה שיקרה, שאני רוצה שתהיה בינינו תקשורת שהם ירגישו בנוח לבוא ולדבר איתי, שהם לא יחשבו שאני שופטת אותם. אני מאוד משתדלת לעמוד בדרישה הזאת של עצמי מעצמי. אני, מהפידבק שאני מקבלת מהם, הרבה פעמים הם אומרים לי, אל תשפטי אותי. עכשיו, אני לא יודעת אם הם צוחקים, או שהם באמת חושבים שאני שופטת אותם, כי לפעמים יש את הציניות הזאת, בעיקר אצל מתבגרים. אבל אני באמת משתדלת לבוא ממקום נקי ולא ממקום שופט. אבל לא תמיד זה מה שאני רוצה להביא לשיח, זה מה שגם הם מקבלים ממני. אז היה חשוב לך לא להיות שיפוטית? מה עוד, אם היה עוד? אני לא יודעת אם חשבתי על זה לפני. כי די, די קפצנו לתוך ההורות בלי לתכנן את זה יותר מדי. זה לא שישבנו עם יומן ולוחות זמנים של אנחנו... מתחילים <מתחיל> להקים <מתחיל> משפחה. כן, לא, זה פשוט קרה, ילד בהפתעה. אז די, כאילו קפצנו לתוך הדבר הזה, גם היינו בזוגיות מאוד טריה. תשעה חודשים אחרי שבכלל היינו בזוגיות, נכנסתי להיריון, אבל גם הזוגיות עצמה הייתה מאוד טריה, אז כאילו היינו הורים... הורים מאוד, מאוד חדשים בדבר הזה. תקני אותי אם אני טועה, כי אני זוכרת שסיפרת לי שאמרת לבן זוגך, אני לא יודעת כמה ילדים אתה רוצה, אבל אני ארבע. והוא אמר שלוש, ואת אמרת לו לא סבבה, אבל אני ארבע. אבל, אבל את מתכוונת שכשבסך הכל מכירים תשעה חודשים, אז עוד לא נעים לשאול, איך היית רוצה שנדבר עם הילדים שלנו, כשבכלל אנחנו עוד לא החלטנו שאנחנו הולכים עם זה לכל החיים עם הקשר הזה? נכון, אני גם לא בטוחה שזה משהו שמישהו שואל את עצמו לפני שהוא בכלל נכנס לריאון, איך אנחנו רוצים לגדל את הילדים. רק אחרי שנכנסתי להיריון, התחלתי לחשוב על איך אני רוצה לגדל את הילדים. בכלל, כאילו כשהייתי נערה, אז היה לי איזה משהו אחר בראש, שאני אהיה קרייריסטית ו... כאילו ראיתי את עצמי בתור אימא קרייריסטית. אבל ברגע שנכנסתי להיריון והתחלתי להתחבר לעובר הזה שבתוכי, אז פתאום אמרתי, רגע, אני... כל מה שאני רוצה זה להיות בבית ולגדל את הילד. אז בכלל לא חשבתי עוד על התקשורת איתו, זה משהו ש... שנבנה עם הזמן של איך אני רוצה לגדל את הילדים שלי, זה לא משהו ש... שבאתי כבר עם איזה משהו, רשימה כתובה של חוקים של ככה אני רוצה לגדל. זאת אומרת, יש דברים, ש... גם דברים שבאתי איתם מהבית, וגם דברים שנבנו תוך כדי, אבל זה לא משהו שישבתי וחשבתי עליו. אבל למשל, כשהיית נערה, אז הרבה פעמים כשאנחנו ילדים, או כבר בגיל הנעורים, בסיטואציות שיש לנו בהן חיכוך עם ההורים שלנו, אז הרבה פעמים אנחנו נגיד, אני לא אהיה ככה, אני את זה לא אעשה. איך היא מדברת אליי, איך הוא מדבר אליי, אני לילדים שלי אדבר יפה. לא היו מקומות כאלה למשל סביב הנושא של איך מדברים אליי, עד כמה מקשיבים לי. כן, בטח, הרבה. של ככה אני לא אהיה, ככה אני לא... אני, אני לא אעשה את זה לילדים שלי, אני לא אדבר אליהם ככה, ברור. מדי פעם זה מתפלק לי, ואני אומרת, אוי, אני כמו אימא שלי, או אוי, אני כמו אבא שלי. לפעמים זה מת, מתפלק, ואז אני, אני מנסה ליישר את עצמי חזרה למה שאני כן רוצה להיות, ואיך שאני כן רוצה לתקשר עם הילדים שלי. דבר אחד שאני יכולה להגיד לך, שהיה לי מאוד מאוד ברור, גם לי וגם לבן זוגי, שאנחנו לא מדברים אליהם בכזה כזה... התיילדות. כן, להתיילד, בדיוק. אנחנו תמיד דיברנו אליהם כמו למבוגרים, בגובה העיניים, לא הנמכנו את עצמנו בשבילם. כן, השתתנו איתם, וצחקנו איתם, והשתוללנו איתם, אבל לא הורדנו לא, לא את השפה שלנו בשביל לתקשר איתם. וזו הייתה החלטה מודעת מהראש, או זו גם הייתה, כאילו, anyway, היית נוהגת ככה? כלומר, מה שאני בעצם רוצה לשאול, עד כמה זה היה פיתוי שהיה צריך לעמוד בו כדי לא לבוא ולהגיד לילד שזה קורה להמון מאיתנו לראות תינוק ולהגיד איזה בתוק אתה. שלמה לדבר אליו בקול הזה? מי, אנחנו לא מדברים ככה אל אף אחד ומי אמר שהוא זקוק לקול הזה שנשמע כמו דיבוב של דמות בסרט ילדים? אני לא... זה, זה, זה בא לי טבעי, כאילו אני לא, לא מדברת ככה. אף פעם, לא... אף פעם את אומרת, לא דיברת ככה לתינוקות, גם כאלה שלא שלך, ולא היית צריכה לחשוב על מה זה יעשה להם, יכולת לבוא כמו שאת. נכון, בדיוק. זה בא לי טבעי, וגם לבן זוגי זה בא טבעי, אף אחד מאיתנו לא עושה את הקולות האלה. כן. once נהיית אימא, ויש לך כבר ותק של 20 שנה כמעט, כן. זה מקום של קושי, או נגיד מקום של אתגר, לפעמים. האתגר העיקרי מבחינתי זה לא להישמע כמו, <laughs> לא להישמע כמו ההורים שלי, זה האתגר העיקרי מבחינתי. שהם בטח יקשיבו לפרק הזה, ואני לא יודעת כמה הם ייקחו את זה קשה, אבל אני מניחה שגם הם לא רצו להישמע כמו ההורים שלהם, אז אולי מהמקום הזה הם יוכלו להבין אותי. אז, <אז בואי <אז נעזור <אז להם, גם להורים הפרטיים שלך, וגם בכלל להורים שמקשיבים לנו, ואולי אפילו ילדים. מה בדברים שהם אמרו, וברור לי, בטוח ברור גם לך שזה לא היה איך אנחנו יכולים לעשות לשביט הבת היקרה של הנעורה, אבל מה בדברים שהם אמרו שאמרת כזה אני לא אעשה כי אני לא חושבת שזה נכון לדבר ככה, והם אולי אפילו לא ידעו, או כן ידעו שאת לא אוהבת את זה, אבל את יכולה לתת לנו את זה ברמת הדוגמאות, שלדעתך כשאומרים לילד ככה או מדברים אליו בצורה הזאת והזאת, זה לא דרך נכונה. בגדול מה שאני החלטתי ביני לבין עצמי בתור נערה זה שאני אדבר אל הילדים שלי בגובה העיניים, שאני אשתף אותם בדברים שלי כדי שלהם יהיה נוח לשתף אותי בדברים שלהם, שאני לא אצעק עליהם, לא עומדת בזה יותר מדי, אבל uh, החלטה כזאת היא שלה, אני לא אצעק עליהם, לא אתקשר איתם בצעקות, ושאני וש, כן אכבד את הדעות שלהם, אני כן אקשיב להם, ו... כן נראה בהם בן אדם שצריך לה... להתייחס אליו ברמה שלה להקשיב, באמת להקשיב למי, ש... למי שמולי. ועוד החלטה שקיבלתי זה שכשהילד שלי ידבר אליי, אז אני אתפנה ממה שאני עושה ואני אקשיב לו. לא תמיד אני יכולה באמת לעשות את זה, אבל אני יודעת להגיד להם כבר, רגע, חכו רגע, אני תכף מתפנה ואז אני מקשיבה. כי כשאני לא פנויה, אני לא מקשיבה, אולי אני שומעת, גם זה לא ברור, לא בטוח. אבל אני לא מקשיבה. אז הם יודעים שאם הם רוצים שאני אקשיב להם, אז הם צריכים לחכות רגע שאני אתפנה. ובמקומות האלה שבהם אנחנו נופלים לתבניות, שלמשל, אמרתי, אני לא אצעק, אני לא ארים את הקול, וזה קרה. או אני לא אגיד, מה, אני מנסה לחשוב על איזושהי דוגמה שהיא שטאנץ שכולנו למדנו מההורים שלנו. נגיד, זה ייגמר בבכי. לגמרי זה, להיגמר בבכי זה משהו שנאמר הרבה אצלנו. הנה, כולנו. במקומות האלה שאנחנו אומרים את זה בקולנו, ואז שנייה אחרי זה, וואו, מי אמר את זה? כאילו, אשכרה שומעים את הקול של אחד ההורים אומר את זה. אז ברור שזה למשל יכול להיות מאכזב, אבל זה גם מקום שבו אולי נפתחת האפשרות להגיד, באיזשהו מקום אני קצת מבינה אותם. אם אני נפלתי כאן, אולי גם אצלם זה, הם לא רצו, אבל הם... נפלו במקומות האלה. כן, זו מחשבה ש... שעוברת מדי פעם, ואז גם יש קצת יותר חמלה. לילדים יש שני מבוגרים אחרים שמגדלים אותם, שני הורים. לא תמיד, אבל בדרך כלל, היום זה עדיין המצב השכיח, עד כמה יש חשיבות לדעתך לכך ששני ההורים ידברו באותו אופן עם הילדים. אם זה בכלל משהו אפשרי, או אם זה משהו שאנחנו צריכים שיהיה. זה לא תמיד אפשרי. לפעמים זה אפשרי, לפעמים זה לא אפשרי, כי אנחנו בכל זאת שני אנשים נפרדים, וכל אחד מאיתנו יש לו את המחשבות שלו, את האמונות שלו, את הדברים העקרוניים לו, את הערכים שמובילים אותו, את הניואנסים האלה שקצת יותר חשובים לו. אבל אני יכולה להגיד לך שאצלנו, גם בלי שדיברנו על זה מראש, אבל היה מאוד מאוד ברור, שאם אחד הילדים בא ושואל את אחד מאיתנו משהו, אז התשובה שהוא קיבל, זאת התשובה. והוא מי היה רוצה לקבל תשובה אחרת, אז הוא מראש היה צריך לפנות להורה השני. <laughs> אבל ברגע שהוא פנה לאחד מאיתנו וקיבל תשובה כלשהי, אז זאת התשובה. ואי אפשר לשבור את המילה של ההורה השני. זה קטע. הרי ילד, כשהוא בוחר ממי לבקש, הבחירה היא מושכלת. הוא ילך להורה שהוא חושב שיסכים לבקשה שלו, או שיש סיכוי גדול יותר שיסכים לבקשה שלו, והוא בעצם נדרש לעשות כאן איזשהו ניחוש או הימור, ולפעמים כשהוא לא מקבל את התשובה שהוא אוהב, אז באמת הרבה הורים יגידו, מה שההורה השני ענה זה ככה יישאר. אני תוהה האם הילדים לא היו נוהגים בתבונה גדולה יותר, לו לא מלכתחילה הם היו מבקשים, להעלות את העניין, ברור שאי אפשר בכל עניין וכל הזמן, אבל מראש לשבת ולדבר על זה עם שני ההורים. ככה גם ההורים לא מספיקים לתאם עמדה, וגם יש פה דיאלוג של גם ההורה שנוטה לסרב, יכול להיות שאני אעצר פה איזשהו דיאלוג עם הורה שיותר פתוח להקשיב. אני יכולה להגיד לך שאצלנו לפעמים זה כן קורה, או שלפעמים הם, נגיד, הם באים לבקש משהו, ואני יודעת שבן זוגי, אני יודעת מה הדעה שלו בעניין, אז אני יכולה להגיד להם, תקשיבו, לי אין בעיה עם זה, אבל אתם צריכים לקבל את האישור של אבא. וואו. כי אני יודעת ש, שאצלו זה יהיה אישיו. אני יכולה להגיד להם דבר כזה. התקלה בשבילם. כן. אבל רגע, לאור העיקרון שאת אמרת, שלא שוברים uh, מילה, הילדים, אני מניחה, במצב כזה צריכים לבוא לאבא ולהגיד לו, אמא כבר הסכימה והיא אמרה לנו לשאול אותך. השאלה אם הם עושים את זה, או שהם פשוט אומרים, אה, רגע, אם אמא הסכימה בעצם, אז אבא יבין לה, אז למה אתם באים אליי אם אמא כבר הסכימה? זאת אומרת, הוא יבין שהם באו כי אמא שלחה אותו, ושמותר לו להגיד גם ההפך. נכון. והם עושים את זה, הם יגיעו אליו ויגידו לו, אמא הסכימה, אבל צריך גם את האישור שלך. ולפעמים הם יקבלו תשובה הפוכה? כן. כן, לפעמים יקבלו תשובה הפוכה. זה יכול להיות תשובה הפוכה, זה יכול להיות טוב, בסדר, אבל, או כל מיני תנאים שהוא יציב. אותו דבר גם הפוך, שהוא יסכים ואני אגיד, לא, אני שמה על זה וטו. כי כאמור, כל אחד מאיתנו יש את הדברים שחשובים לו. מהלך שכן הצליח פה בבית, בשיתוף פעולה שלי ושל הילדים, זה שהצלחנו להביא חתול הביתה. וואו. כן, זה, זה היה מהלך שהצלחנו לגרום לו לקרות. והיום יש לנו אפילו שני חתולים, לא אחד. זה היה שיטת הסלאמי. אז הנה, יש לנו קיי סטאדי. איך דבר כזה מתבצע? איך אצלכם ניגשתם לדבר הזה? אמרת, שיטת הסלאמי, אבל בכל זאת, כמה יש באמת דיאלוג בתוך הדבר הזה? כמה באמת מנסים להבין למה אבא לא רוצה? תראי, זה היה לפני כמעט ארבע שנים, אז אני כבר לא זוכרת בדיוק בדיוק איך זה היה. לא להתחמק, לא להתחמק. <laughs> <laughs> אני גם לא רוצה לגלות את כל הסודות <laughs> פה. <laughs> <laughs> אבל בכל זאת, <laughs> כי תראי, ילדים ומבוגרים, אני חושבת בעניין הזה, הם ממש לא שונים. ילדים ומבוגרים רגישים למה שאומרים להם, לאיך שמדברים אליהם, לטון, לעוצמת הקול, להבעות הפנים. וזה רק טבעי שהם ירצו שיכבדו אותם כשמדברים אליהם. כולנו רוצים שיקשיבו לנו בתשומת לב ושיקחו ברצינות את מה שאנחנו אומרים. אז בהנחה שאנחנו רוצים להגיע להסכמה שהיא לא כפייה. איך עושים את זה? במיוחד שפה זה גם אימא מול אבא במידה מסוימת. אני חושבת ש... בהתחלה הוא ניסה להגיד, רגע, אבל הילדה הזאת לא רוצה והילד הזה לא רוצה, אבל ברגע שכולם הביעו את הסכמתם בזה שיהיה חתול בבית. הוא ניסה לגייס עריקים, אני לא מאמינה. כן, הוא ניסה לגייס תומכים למחנה שלו, אבל ברגע שהוא הבין שהוא לבד במחנה, וגם היה... היו הרבה ניסיונות שכנוע מכולם, כל הילדים. פשוט אה, ניסו לשכנע אותו ולהגיד, אנחנו נדאג לו, אנחנו כאילו, אנחנו נעשה את מה שצריך, כמו שכל הילדים אומרים, אנחנו נוציא את הכלב, אנחנו נטפל בו, אנחנו נאכיל אותו, אוקיי, אנחנו יודעים כמה זה בסוף אה, קורה. כן, בחלום הלילה. <אח> <אח> כן, <אח> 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 אבל ברגע שאני אמרתי שאני גם, ברגע שגם אני הייתי שם, אז ברור ש... שאני גם לוקחת על זה אחריות. אז זה כבר היה קצת יותר קל. ברגע שהוא ראה כמה הם באמת, כולם רוצים את זה מאוד, אז הוא אפשר. אז זה בעיקר, את אומרת, לתת יותר משקל לזה שאני רואה כמה הילדים שלי רוצים משהו. Mm -hmm. כי אני מנסה לחשוב, נגיד, חתולים זה הדבר הכי מתוק בעולם. חתולים ותינוקות, אוקיי? חתולים. <laughs> <laughs> כן, אני בטוחה שגם אם זה יהיו הרבה שיזדהו <laughs> איתך, <laughs> אני אניח לך עם החתול, זה פשוט נורא סקרן אותי. ואני אחזור למקום הזה שגם הורים וגם ילדים רוצים שיכבדו אותם ושיקשיבו להם. זה קשה לעשות את זה כשמדובר בילד ורוצים במקביל לכל זה, כן, של לכבד אותם ולהקשיב להם, גם לשמר מולם איזושהי עמדה של סמכות, לפחות כשהם קטנים. מהניסיון שלי, ברגע שאת מקשיבה לילד, באמת מקשיבה לו, ונתת לו כן לבטא את עצמו ולהגיד את העמדה שלו ולתת את הטיעונים וכל מה שצריך, אבל עדיין בא עם עמדה נחרצת, אבל הוא, הוא יודע שהקשבת לו, אז הוא יקבל את זה יותר בטוב. זאת אומרת, כל עוד יש את הדיאלוג, את ההקשבה, הוא בטח לא אהב את ההחלטה, אבל זה לא יהיה מרמור ממקום של אוף, את לא מקשיבה לי. ברור ש... בסוף את קבעת כי את ההורה, אבל הוא לא הרגיש שמועכים אותו, מועכים את הרצון שלו? <אנ> <אנ> פחות, אוקיי? Okay, בדיוק יש לזה, הרי זה סקאלה כזאתי. אז זה, זה יהיה פחות, זה יהיה פחות ברמסו אותי, רמסו את הרצון שלי. אבל uh, אני אתן לך דוגמה, שהבת שלי רוצה הגילים, ואני לא מרשה הגילים, לפני גיל 16. כי אני יודעת שהרבה הורים uh, שישמעו אותי עכשיו יחשבו, מה אפשר לחשוב, הגילים, הרי יש כאלה שעושים ל, לבנות שלהם הגילים מגיל, מיום אפס. עוד לפני, עוד <laughs> לפני שיש שיניים <laughs> יש כבר הגילים. כן, אבל uh, אני גדלתי ככה, שהגילים זה רק מגיל 18 ומעלה. ובתור ילדה מאוד מאוד רציתי הגילים, כי לכל החברות שלי היו וכאלה. לא כי חשבתי שזה יפה, כי לכולן היה. וכשאני הגעתי לגיל 18, כבר לא רציתי הגילים. אז לי היום, למשל, אין הגילים. עכשיו, מתוך החוויה האישית שלי, שגם אני הרגשתי את המרמור הזה, והרגשתי מה, למה לא נותנים לי לעשות כמו לכולם, אבל ברגע שאני הגעתי לגיל שאני יכולה, וזה כבר לא היה אסור, אז הבנתי שאני בעצם לא רוצה את זה, שזה מיותר לי, ושרציתי את זה רק בגלל שלכולם היה. ומהמקום הזה, אני לא רוצה שהבת שלי תעשה לעצמה פגם, רק בגלל שלכל האחרות יש פגם. ואני רוצה שהיא תגיע לגיל שבו היא יכולה להחליט ממקום נקי, אם היא באמת רוצה את זה או לא. אז היא, אני לא בטוחה שהיא רואה את זה כרגע, אבל יכול להיות שתגיע לגיל 16, אני הורדתי את הרף לגיל 16, לא לגיל 18, ואז היא תבין, ויכול להיות שבגיל 16 היא תעשה. אבל זה כבר תהיה החלטה שלה בתור בן אדם בוגר, שיכול לקחת החלטה שקולה. תראי, כבר אמרת לה, אז לא נשבור לך את המילה, אבל אני הייתי מעלה את זה לשמונה 18. אפילו יותר. <Aaah. laughs> אני אגיד לך פשוט, הנימוק שלך הוא נורא נכון. אצלנו לפחות, אבל זה היה לפני 200 שנה, הגילים היו לדעתי לא לפני החטיבה. ואז, בגיל הזה, בגילים האלו, זה בכלל לא עובר את המסננת האישית של מה יפה בעיניי ומה לא. מכיוון שלאט לאט יש לעוד ועוד בנות, אז זה היפה. כמו שאמרת, אין לנו את היכולת להסתכל על הדברים האלה ממקום נקי. כולם התחילו ללבוש חולצות, אצלנו היה איזה מנגל כזה של חולצות טריקווים, פסים, צהוב, ורוד. תכלת. היום אני בחיים לא אעלה על דעת מין צבעי גלידה, אני לא אעלה על דעתי בחיים ללבוש את שילוב הצבעים הזה. אבל אז כשהיינו נערות זה הספיק ש שזה מה שרואים על כולם בשביל שנורא תרצי את זה. ואני חושבת שגיל 16 אנחנו עדיין שם. ברגע שנתת לה את הנימוק הזה שבתוכו בעצם את מגלמת אמירה שאני שומרת כאן עלייך. שוב, גם אם היא עדיין תהיה מאוכזבת, משהו מזה את מרגישה שמחלחל, שמשנה לעומת זה שרק פשוט היית אומרת לה, לא, אני לא מסכימה את קטנה מדי? כן, אני חושבת שמשהו בכל זאת עובר פה, כי קודם כל אני לא אומרת לה לא, אני אומרת לה לא עכשיו, זה משהו אחר, אז יש לה גם למה לצפות. באמת מעניין אותי לשמוע מה איילת תחשוב על, ה על הדבר הזה, כי איילת למשל, בגיל 16 כן עשתה חורים במקומות שונים בגוף. עשתה באף ובאוזן, אבל לא בתנוך, אלא בחלק הפנימי של האוזן. כאילו, עשתה כל מיני חורים לא שגרתיים, או פחות שגרתיים. אז מעניין אותי מה, מה היא חושבת, כי היא כן רצתה גילים, בגיל 6, ובגיל 7, ובגיל 8. אז מעניין אותי מה היא חושבת על זה. זה באמת מעניין, כי זו גם דוגמה, נגיד, אפשר לה, להגיד לבת הקטנה יותר, תראי, כשאחותך הייתה בת 6, היא רצתה גילים. היא רצתה גילים בתנוך. את יודעת למה? כי זה מה שילדות בנות שש סביבה עשו. וכשהיא כבר יכלה לעשות, הגילים בתנוך לא עניינו אותה בכלל. את יודעת לאיפה אחותך יש היום הגילים, בפה ובשם. <laughs> אז תראי, עכשיו אחותך תקועה עם הגילים וחורים בכל מיני מקומות בגוף. או שלא ממרידים אחות נגד אחותה. <laughs> <laughs> זה שיש לי תקדים זה יותר קל. הנה, גם איילת רצתה, גם איילת לא קיבלה, ובגיל 16 היא עשתה את הגילים שהיא רוצה. איילת, תרשמי לך על לפתק, שבטח יש לך פתק, איזה פתק, היא רושמת, היא בטח מתקתקת בנייד שלה בשיא המהירות. <laughs> כן. <laughs> אז תרשמי לך בפתק הווירטואלי, שבטח את רושמת לך לאורך הפרק הערות, איזה דברים את תרצי להגיד לנו אחר כך, אז את מוזמנת גם לספר לנו איך את רואה היום את אחותך שנורא רוצה, ואת אמא שלכן, שעדיין עם אותה גישה אומרת, לא עכשיו. אחרי שתאיימת 16. תודה. תודה, ילד. בשביל החוויה, שביט ליפשיץ, בפודקאסט על מסעות, אירועים וערכים. עורכת ומגישה, מיכל אבן. ילד שמגיע למשל לגיל הבגרות, כאן שהוא כבר ברור שהוא, יש לו יכולת לחשיבה עמוקה, יש לו דעות וכל, אבל את הנער או הנערה הזאת, את, האימא, מכירה אותה מהיום שהיא נולדה. והשאלה היא, האם קשה לעשות את החילוף הזה, שדי, היא כבר לא קטנה, היא מבוגרת, או, או גם אם זה מעבר מדורג, מצליחה לעבור איתם בצורה טבעית את השינויים כמו שהם עוברים אותם? אני חושבת שכן. מאחר שאני מסתכלת על הילד כבר בתור גדולה, ואני מתייעצת איתה כשווה בין שווים, אז אני יכולה להגיד עליה שכן, הנה, הצלחתי לעשות את המעבר. אני לא יודעת עדיין להגיד לך לגבי האחות הקטנה שלה, כי אני לא רואה את זה. את יודעת, זה מסוג הדברים שאולי מישהו מהצד יכול להגיד, רגע, אבל היא כבר לא כזאת קטנה, היא כבר בת עשר, ואת יודעת, אני מסתכלת עליה בתור ילדה קטנה. בתחושה שלי, אני כן נותנת לה את המקום לגדול ולהתפתח ולגדול איתה. גם ימים יגידו, וגם היא, היא תוכל להגיד את זה, לא אני. זה לא משהו שאני רואה. אבל את כן אומרת, ואת כן יש ערך לתשובה שלך, שאת, בתחושה שלך, יודעת לגדול איתה את הגדילה הטבעית. זאת אומרת, את לא אומרת ש... כן, אני יודעת שהיא כבר בת עשר, אבל מה אני אעשה? אני אהיה תינוקת שלי. אין לך את זה. בתחושה שלי, אין לי את זה. בתחושה שלי, אני, אני רואה אותה גדלה ומאפשרת לה את העצמאות שלה ואת לקיחת האחריות. מה עושים כשהם לא מכבדים? זה בכלל משהו שחשוב לך? אני לפעמים שומעת, אני אגיד, ילדים שמדברים על ההורים שלהם, בחוסר כבוד, ולא משנה מה הגיל, אבל במיוחד כשזה ילדים מבוגרים, שהם כבר הורים בעצמם, ואני שומעת מין, אוי, שאמא די, את מעצבנת אותי. אני קצת מתכווצת. קודם כל זה קורה, גם אצלנו זה קורה. השאלה אם זה מפריע לך כשזה קורה. אז זה תלוי ברמה, יש דברים שאנחנו אומרים לה, אל תתחצפי", או להם, כן? לא, להן בעיקר. אז יש דברים שאנחנו יכולים לשים אותם במקום להגיד להם לא להתחצף. אני חושבת שהתקשורת היום היא שונה מהתקשורת שהייתה לנו עם ההורים שלנו, ובגלל זה גם ה... הם יותר מרשים לעצמם להיות חצופים, אבל אנחנו כן, כן שמים אותם במקום. כאילו, עכשיו התחצפת, אל תתחצף, זה, כאילו, זה לא מקובל. וזה לא מקובל כי הדיבור היה חצוף בכל קנה מידה, או כי אם היית אומר את זה למישהו אחר, מילא, אבל... לאימא שלך זה רמת חוצפה שאתה לא יכול לעבור. זו הבחנה מעניינת. אני לא בטוחה שאני יודעת לעשות את ההבחנה הזאת כרגע, במה שיש לי בראש. אני חושבת שזו הייתה רמת חוצפה... מן הסתם, מה שלא מקובל באופן כללי, גם לא מקובל בין ילד להורה, אז כן. אבל נגיד, אם חברה הייתה אומרת לי, היא יודעת חופרת, וגם עושה את זה בחיבה, כן, לא באיזה, בבניים כזה. אז זה היה עובר. אני לא הייתי מעלה על דעתי להגיד ל... אמא, <laughs> <laughs> <imma>, את חופרת. ועוד הרבה פחות מזה, כשהיום אני חושבת שזה משהו נורא מקובל להגיד ל... להורים. נכון, זה מקובל להגיד להורים. בדרך כלל אני, התשובה שלי, שאני אומרת להם, זה שזה התפקיד שלי. התפקיד שלי זה לחפור להם. אני משתדלת לא להיות האמא החופרת, משתדלת שלא. אם אנחנו כבר מדברים על, על תקשורת, אז הדרך לעשות את זה היא פחות לחפור ויותר לשאול שאלות. פחות לתת הרצאות ויותר לשאול שאלות מכוונות או שאלות פתוחות. להיות אמא חופרת זה לא טוב, וכשילד אומר לך, אמא את חופרת, זה פידבק שהוא חשוב לנו. אני אומרת את זה כי את נתת את זה בתור דוגמה פשוט, כאילו לחוצפה, אבל זאת לא חוצפה, זה פידבק. וזה פידבק שאנחנו כהורים צריכים להודות לילדים על זה שהם נותנים לנו את הפידבק הזה. אני קודם כל, את כל התקשורת שלי מול הילדים למדתי מהם. אוקיי? זה לא שאני נולדתי עם הידע הזה לתקשר איתם. יש את מה שידעתי מהבית, יש את מה שאמרתי ככה אני לא רוצה להיות, אבל לא ידעתי מה כן. אוקיי? כי לא היה לי את הדוגמה של מה כן. אז זה הייתי צריכה להמציא את עצמי. ולהמציא ה... את עצמי זה ללמוד מהילדים מה שלי מה לתקשר איתם ולראות מה, אתה יודע, אני מנסה משהו ורואה לפי התגובה אם זה עבד או לא, ואז ככה אנחנו לומדים ומתפתחים, גם אני וגם הם. וברגע שהילדים אמרו לי, אמא, את חופרת, אז אני אומרת, אוקיי, ככה אני לא אגיע אליהם, אז איך כן אני אגיע אליהם? וברגע שהתחלתי לשאול שאלות ולא לספק להם תשובות והרצאות, אז אני כבר לא חופרת, אני כבר אמא מקשיבה, אני אמא מכילה, אני לא שופטת. כן, שאלות זה דרך מצוינת. אבל מה שאת אומרת כאן, שבדוגמה הזאת, נגיד, של החופרת, האמירה, המסר שהם רוצים להעביר לי, הוא מסר חשוב, והדרך היא לא יותר מאשר רמת הסלנג שיש להם היום, שלנו היה את שלנו, שלנו ו... וזה דברים שהם עוברים לגמרי. כן, נכון. יש הבדל בין בנים לבנות? יש הבדל בתקשורת שלך? עם שלוש הבנות, ולאו דווקא בגללך, לא רק בין הבן לבנות, אלא גם בש... בתוך שלושת הבנות, אולי בגלל השוני ביניהן. כי נגיד אמרת קודם שיש, לא יודעת אם זה היה לגבי החוצפה, שזה יותר נגיד קורה איתן מאשר איתו. נכון, עכשיו אני לא יודעת אם זה בגלל שהוא בן ואין בנות, זה ספציפית בגלל שהוא זה הוא והן זה הן. אני לא יכולה להגיד לך אם זה עניין של בנים ובנות. הבן שלי פשוט מאוד מאוד שקט, איתו או בלעדיו, הבית נשמע אותו דבר. לא חושבת שזה בגלל שהוא בן, זה בגלל שזה הוא. כי יש, יש בתים של בנים שאין, שאין בהם רגע דל, וכל הזמן זה צעקות ו, ורעש, ואצלי זה לא היה ככה. הבית אותו דבר איתו בלעדיו, <laughs> מבחינת הרעש. איזו הגדרה מדהימה. כן. <laughs> <laughs> כן, יש תקשורת שונה עם כל אחד מהילדים שלי. כל אחד מהם הוא אישיות בפני עצמו, עם התגובות שלו, עם המחשבות שלו. עם ה... אני צריכה להתאים את עצמי לכל אחד מהם. מה עבורך הם המקומות היותר מאתגרים בתקשורת ובלייצר מצידך תגובה נכונה? כשהם עושים משהו רע, כשהם חושבים אחרת ממך, כשצריך לדבר על נושאים שנחשבים מביכים, כמו מיניות, יחסים, איפה זה יותר אתגר? האתגר מבחינתי הוא בהצבת הגבולות. כשהם צריכים לעשות משהו, אז לעמוד על זה שהם יעשו אותו. זה מבחינתי האתגר שלי. שאני יודעת שזה מאוד מאוד חשוב להציב את הגבולות ולהיות שם. לא תמיד אני זוכרת שהצבתי את הגבול, זאת הבעיה. וזה <laughs> <laughs> המקום שלהם... פותחים אקסל, שביט. כן, בדיוק. גבולות שהצבתי. כן, זה המקום המאתגר שלי. תמיד יש לי את הפחד הזה שכשאני מתעצבנת, שאני לא אשמע כמו. זה גם משהו שמבחינתי, אני הרבה פעמים מרגישה שאני, או שאני באמת מתעצבנת, ואז אחר כך אני אוכלת את עצמי שאני נשמעת כמו, או שאני מראש מפחדת, ואז אני במין תסכול כזה של, אני לא יודעת איך להגיב, כי אני לא רוצה להישמע כמו, אבל אני לא יודעת איך כן להגיב, כדי שזה באמת יהיה אפקטיבי. הקושי להציב את הגבולות הוא נעוץ רק בעצם הסיטואציה שכאן אני צריכה לעמוד על שלי וגם להצליח, או שזה גם באיך לעשות את זה, איך להציב את הגבול נכון, איך, איך מדברים הצבת גבול, זה גם קושי כזה? <אח> <אח> כן, כן, גם. איך, איך להציב את הגבול שגם הם יעמדו בו? וגם אני אעמוד בהצבת הגבול, זה תמיד מין משחק עדין כזה. יש לפעמים, לא, לא יודעת אם חרטות, זו מילה אולי גדולה מדי, אבל לפעמים במודע מוותרים ואומרים, אתה יודע מה, את יודעת מה, אני חושבת עכשיו קצת אחרת, ו... וזה בסדר אם תעשי כך או כך, או לא משנה. כן, לפעמים יש, כי <אז> בסופו של דבר אנחנו צריכים לבחור את המלחמות שלנו. ואי אפשר להילחם על כל דבר. אז יש דברים שאנחנו אומרים, אוקיי, זה קצת פחות עקרוני לי, אז אני לא אלחם על זה. אבל אז כשיש לי קו אדום, אז יותר קל לי לשמור על הקו האדום הזה. כשיש לי שלושה חוקים, יותר קל לי לשמור עליהם מאשר אם יהיו לי שלושים חוקים. אבל סליחה, אני רוצה לשאול, למה אי אפשר להילחם על הכל? הרי אפשר, נכון? בפועל אפשר. נגיד שלא היה הבעיה של לזכור את כל השלושים חוקים שהצבתי. למה, למה זה, למה, למה צריך, סליחה, <laughs> סליחה מסכה, למה אני צריכה לבחור את המלחמות שלי? מה זה למען <אח> שם העיקרון הזה שהורים מחזיקים בו, ולא רק הורים, אבל מה זה הדבר הזה? <אח> כי יש גם עניין של איכות חיים. אנחנו יכולים כל היום להיות במאבק מול הילדים, על כל חוק הכי קטן שהצבנו, ש... ש... ואנחנו יכולים שתהיה לנו, שתהיה לנו אווירה טובה בבית, וש... מזג האוויר נקרא לו ככה יהיה, יהיה שימשי ונעים ולחיות כאילו גם בסופו של דבר אנחנו צריכים לחיות. אז זה גם בשבילנו בשביל הרוגע שלנו של אוקיי בסדר אז אני מוותרת פה על הדבר הזה ואני לא נכנסת פה למלחמות וזה גם בשבילה, וזה בסופו של דבר בשביל השפיות של כולנו. כי אחרת באמת אנחנו כל היום נהיה במלחמות, כל היום, על כל פיפס הכי קטן אנחנו נהיה במלחמה, אבל אני, למה עשית ככה ולמה לא עשית ככה ולמה... די, כאילו, יש גבול. גם פה צריך לשים גבולות לגבולות. וזה הכי טריוויאלי שקשה נורא, ברמה הרגשית אני חושבת, להיות כל הזמן במצבים של חיכוך או מלחמה או אי הסכמה, זה פשוט מעמסה על, על הנפש. לא רק של הילדים, בוודאי גם על שלהם, אבל גם קודם כל של ההורה, בכל סיטואציה. זה לא מצב טבעי ובריא. נכון, וגם בסופו של דבר אנחנו רוצים שיהיה לנו קשר טוב עם הילדים. אם אנחנו כל היום נהיה איתם במלחמות, הם לא ירגישו שהם יכולים לפנות אלינו, כשיהיה להם באמת את הבעיות שלהם. כי הם יחשבו שאנחנו ביקורתיים כלפם, ואנחנו שופטים אותם, כי אנחנו כל הזמן מעירים להם על כל מיני דברים. זאת תהיה התחושה שלהם מאיתנו, שאנחנו... כל הזמן בביקורת. ואז הדרך הנכונה ממה שאת אומרת, זה לא בהכרח לוותר להם, אלא זה לאפשר להם, במקומות שאפשר, כן לאפשר להם לעשות את הדברים כמו שהם חושבים ש... שנכון. נכון. ובגלל זה מאוד מאוד חשוב, הדבר הראשון הכי חשוב בתקשורת, זה קודם כל לדעת מה הערכים שלי, ומה הערכים של הצד השני. כי ברגע שאנחנו יודעים מה הערכים שלנו, נגיד חמשת הערכים הכי חשובים לנו, ומה חמשת הערכים הכי חשובים לצד השני, אז אנחנו יודעים איפה עוברים הקווים האדומים. גם שלי וגם של הצד השני. בכל, בכל זוגיות, בכל תקשורת. ושאלת הערכים היא רלוונטית לך גם מול הילדים שלך? <אז> בטח. כלומר, להבין מה הערכים שלהם? <אז> בטח, זה מאוד מאוד חשוב. אתן לך דוגמה. היה לנו טיול משפחתי שקבענו חודשיים קודם. טיול שאחותי עם המשפחה שלה מגיע, ואח שלי עם המשפחה שלו, ואנחנו נוסעים לסוף שבוע עם לילה. זה משהו שלא קרה כבר הרבה שנים. ושריינתי את כל הילדים, אמרתי להם, אנחנו נוסעים, תיקחו בזה חלק ותראו, וזה מאוד חשוב והכול. ושבוע לפני הבן שלי הודיע שהוא לא יוכל לבוא, כי לחבר שלו יש מסיבת יום הולדת. עכשיו, אני יכולה להטיל על זה וטו, ולהגיד לו, לא, אתה חייב לבוא. כי לי זה מאוד חשוב המשפחתיות, אבל אני יכולה להבין שבסולם שה... הערכים שלו, המשפחתיות היא אחד אחרי החברות, ושהחברים יותר חשובים לו מה... מהמשפחה. עכשיו, ברגע שאני מבינה את זה, אז אני מבינה שאם אני אתעקש על זה שהוא יבוא, הוא אמנם יגיע לאירוע המשפחתי, אבל הוא יהיה מבואס ועצבני, ואני גם יוצאת בהפסדי. כי זה לא הילד שאני רוצה שיבוא, אני רוצה שהוא יבוא בכיף, ויהיה חלק ממשפחה, ויהנה איתנו. אבל אם הוא יבוא ויהיה מבואס, אז אני, אני לא מרוויחה מזה כלום. וברגע שאני מבינה את זה, אז אני משחררת, אז אני משחררת את ההאחזות שלי בערך שמאוד מאוד חשוב לי של המשפחתיות, לטובת הערך שלו של החברות. אבל איך בעצם מחליטים הערך של מי יותר חשוב? כלומר, האם זה. הבן שלך אמור להגיד לעצמו, טוב, אבל אני יודע שאם אני לא אבוא... אמא תתבאס, ואני אקלקל לה את כל הכיף שבטיול הזה שיארגנו, כי היא לא כל המשפחה תהיה איתה. אז אני כן אבוא כדי שהיא לא תתבאס. איך אני יכול ליהנות ביום הולדת של חבר שלי כשאני יודעה שאימא שלי מבואסת? נכון, זה פה המקום של התקשורת ושל השיח. וזה משא ומתן. זה בדיוק המקום של המשא ומתן, אבל... באיזשהו שלב, מישהו צריך לוותר. אוקיי, okay, עכשיו, אנחנו יכולים אולי למצוא איזשהו, איזושהי סיטואציה שאנחנו מגיעים לאיזשהו, לאיזשהו פתרון ביניים, אבל לא תמיד זה אפשרי להגיע לפתרון ביניים. ואז השאלה, מי פה הבוגר? ומי שבוגר יותר, אז הוא יכול, יכול להגיד, אוקיי, okay, אני מוכן לוותר על, ה, על הצד שלי. עכשיו, יכול להיות שאם זה היה משהו שהוא בל יעבור, אז, אז לא הייתי מוותרת. והנקודה שבה את מוותרת היא הנקודה שבה את מרגישה שאת מסוגלת לשחרר כאן, להגיד כן זה ערך מאוד חשוב עבורי אבל לא סוף העולם אם הוא לא יהיה אני, אני יכולה לחיות עם זה והוא יותר יתקשה להגיד לעצמו בסדר לא נורא אז לא הלכתי לאי הולדת. כן אני תראה, <תיאת> יש לזה כל מיני שיקולים. במקרה הזה, שהוא בצבא, והוא לא פוגש את כל החברים שלו כל הזמן. את המשפחה יוצא לו קצת יותר לפגוש את הבני דודים. נכון שזה לא באותה תדירות כמו שהיה לפני שהוא הגיע לצבא, אבל עדיין הוא נפגש איתם מדי פעם. כאילו, אני, אני, יכולה, אני יכולה להבין אותו. אני גם uh, זוכרת איך אני הייתי בתור uh, ילדה, וכמה לי החברים היו חשובים. ילדה, כאילו בן 20 הוא כבר לא ילד, כן, אבל אה, אני זוכרת כמה לי החברים היו חשובים כשאני הייתי בגילו. אז אני יכולה גם להזדה, להזדהות. כן, אל תכעסו הורים, אבל זה כן, זה הרבה פעמים גיל כזה שהחברים הם אה, יכולים להרגיש יותר ממשפחה, גם אם שלא בצדק. נכון. אי אפשר לא לדבר על דוגמה אישית ודוגמאות בכלל. מה עם הדוגמאות מסביב? כשאת יודעת שהדוגמה שהילדים שלך מקבלים, שלך ושל בן זוגך, היא לא רק אתם. הם לומדים שיח במערכת החינוך, הם רואים uh, במידה כזו או אחרת uh, מנהיגים, חברי כנסת וזה כולי, הם רואים בסדרות uh, לנוער לחלופין ורשתות חברתיות. הדוגמאות מסביב, את מרגישה שמקלקל לך, או שאת מרגישה כלפי זה משהו אחר? <אם>... אני חושבת, נכון שיש השפעה, יש השפעה תרבותית, בעיקר על השפה, על הסלנג. השאלה אם יש תרבות. תראי, יש השפעה של סלנג, תקראי לזה תרבות או לא תקראי לזה תרבות, זה כבר, את יודעת, כל אחד, זה, זה סוג של תרבות. לאו דווקא התרבות שאני הייתי רוצה שהילדים שלי יספגו, אבל קודם כל בשביל זה אני משתדלת להכניס אותם למקומות שאני מאמינה בערכים שלהם, ואני מנסה... שההשפעה של הבית תהיה כמה שיותר גדולה. עכשיו, איך קוראים לזה שההשפעה של הבית תהיה כמה שיותר גדולה? זה לבלות כמה שיותר זמן עם, ה... עם הבת שלי. זה לראות איתה ביחד סרטים שאני בוחרת לראות. זאת אומרת, לא כל סרט שהיא בוחרת אני מסכימה לראות. זה לחשוף אותה לדברים שאני רוצה שהיא תיחשף אליהם. לספר לה את הסיפורים שאני רוצה שהיא תשמע, לחשוף אותה לספרים שאני רוצה שהיא תקרא, לשחק איתה את המשחקים שאני רוצה שהיא תשחק. כשבכל רגע שיש לי הזדמנות לבלות איתה, אז אני עושה איתה את המשהו שאני חושבת שהוא היותר משמעותי. אם זה לפתור איתה ביחד את השחץ בעיתון, או לראות איתה את הסרט, או לשחק, או... הנה, עכשיו אנחנו קוראות ביחד את אה, הספר אבא אה, אה, ערך רגליים. אז אני מנסה לעשות איתה כמה שיותר דברים. אנחנו מטיילים, את יודעת, הדברים שאני חושבת שאני רוצה שהיא תיחשף אליהם. ובסופו של דבר, וזה אולי ילד גם תוכל להגיד, אני חושבת שההשפעה של הבית היא יותר גדולה מההשפעה של החוץ. יש את הלחץ שהילדים מביאים ביחס ל"אבל כולם". כולם ככה, כולם עושים, לכולם מרשים. וזה משהו שהורים צריכים להתמודד איתו. וגם להיות חסינים או לא חסינים, להבנה שאם אני לא אאפשר לילד שלי או לילדה שלי, אני בעצם גוזרת עליהם להיות לא כמו כולם. עד כמה, עד כמה עלייך זה השפיע העניין הזה של כי כולם, אבל כולם כן, לכולם מרשים? אני חושבת שלכל הורה זה משפיע במידה שחשוב לו מה יחשבו עליו. אז אצלי זה פחות משפיע עליי, כי אני פחות במיינסטרים. מאז ומעולם הייתי בקו שלי, בתחומי העניין שלי, ופחות עניין אותי מה אחרים חושבים. תחומי העניין של הרוב פחות מעניינים אותי. מראש, כאילו מילדות, אז כל העניין הזה של אבל כולם, זה מראש, <laughs> זה דווקא משהו שפחות עובד עליי, כי זה מראש, זה כמו סמרטוט אדום כזה ששמים לי. כאילו, מה שכולם עושים זה לא טוב, <laughs> מראש. זה ה-state of mind שלי, אז, אז זה פחות משפיע עליי. גם כשהילדה או הבן באים ואומרים, אבל כולם, יכול להיות שהיא יודעת שלך לא אכפת, אבל היא בעצם אומרת לך, לי אכפת. אני לא רוצה להיות שונה או חריגה. האם זה משהו שיעבור לך בראש, תגידי, אוי, אני גורמת לה בעצם קושי, או שזו הזדמנות להגיד לה, למי אכפת? זה בדיוק המקום הזה של, כן, למי אכפת מה כולם עושים? תעשי מה שטוב לך, אל תעשי דברים בגלל שכולם עושים אותם. אני רגע חוזרת להיות ילדה, ואז אני אומרת, אם את אומרת לי דבר כזה, אני אומרת לך, אבל זה מה שטוב לי. אבל <laughs> זה מה שאני רוצה, אני באמת רוצה ללכת, וזה לא בגלל שכולם. אז, אז אנחנו צריכים לבדוק מה זה, כל דבר לגופו. אם זה באמת טוב או לא. אם זה משהו שלא אכפת לי שהיא תעשה, אז יאללה. זה לא משנה אם כולם עושים את זה, כן או לא. אבל אם זה משהו ש, שהוא לא נראה לי טוב, אז כולם לא יעבוד עליי. אנחנו לקראת סיום. ואני רוצה לשאול אותך על uh, עוד תקשורת שיש לך שהיא כבר מחוץ לעניין של ילדים ומשפחה וזה אבל באיזשהו מקום היא מאוד כן. לך יש כבעלת עסק גם את התקשורת שאת מקיימת עם הלקוחות שלך ובעסק שלך בשביל החוויה זה אומר שבמסעות ובאירועים שאת עושה את פוגשת הרבה מאוד משפחות ולכן גם הרבה מאוד הורים וילדים. עשית לעצמך איזושהי הגדרה מסודרת, או את יודעת להגיד כשאת חושבת על זה, איזה תקשורת את מקיימת איתם? קודם כל, אני חושבת שהתקשורת שלי היא מאוד פתוחה. אני מאוד כנה בתקשורת שלי, אני מאוד משתפת, משתדלת להיות מאוד קשובה לרצונות שלהם, לבקשות, לתהיות, לחששות. תמיד מנסה שהתקשורת... תהיה בגובה העיניים. לא מהמקום של אני יודעת יותר טוב ממך, אלא מהמקום של אני רוצה לשמוע מה אתה היית רוצה, ולעשות הכל כדי שמה שאתה רוצה יקבל מענה. זה מאוד חשוב לי בתקשורת. לא לבוא ולהנחית את מה שאני חושבת שצריך להיות, אלא לבוא ולשמוע מה הם היו רוצים ומה להם חשוב, ולתת להם את המענה לזה. וכשאתם באירוע עצמו, במפגש, במסע, זה מגוון די רחב של אנשים. יש שם הורים שנמצאים עם הילדים שלהם, וגם ילדים שנמצאים עם ההורים שלהם. את לפעמים רואה שם במערכות היחסים ביניהם דברים שקשה לך לראות, דברים שאת חושבת שהם לא נכונים, גם של הורים כלפי הילדים שלהם? וואו, בטח. אני רואה הרבה כאלה, ואני מחזיקה את עצמי חזק לא, לא להגיב. לפעמים מתפלקת לי איזושהי הערה. שרק ככה אני אוכלת לעצמי את הראש על זה, של לא הייתי צריכה להעיר. הרבה פעמים אני נותנת לזה התייחסות תוך כדי המסר שלי מהפעילות. זאת אומרת, אני לא באה ואומרת להם באופן ישיר, ככה וככה וככה, אלא עשינו איזושהי פעילות, ומתוך הפעילות אני יכולה להוציא את המסקנות, ואני נותנת דוגמאות כביכול כלליות, אבל כאילו מתוך דברים שראיתי בקבוצה. ואיזה דברים יכולים למשל להפריע לך? סוג היחסים וה, והתקשורות שאת רואה ויכולים, שיהיה לך קשה לראות אותם ולשמוע אותם. ילדים שלא לוקחים על עצמם שום אחריות, שהם צריכים לקחת נגיד את ה... אני נותנת להם תיק בפעילות, וישר הם מעבירים את התיק לאמא או לאבא שהם יסחבו להם, כי הם לא, לא סוחבים. אז זה ככה מאוד מפריע לי, של לא, הנה אתם קיבלתם, זה, בשביל זה אתם פה, בשביל לקבל אחריות. לקחת אחריות, ואתם ישר מעבירים אותה, וזה שההורה ישר לוקח, במקום ל... כאילו, מין פינוק כזה של... זה שהורים לא מבינים שזה שהם עושים בשביל הילד, זה לא לטובת הילד. זה, זה משגע אותי, למשל. זה רק סימפטום, כי את רואה את זה אחר כך, שהילדים האלה הם ב... בכל דבר, הם... כל דבר שטיפה קשה להם, אז הם ישר uh, מרימים ידיים. הם ישר, uh, כאילו, מתוסכלים מזה, ישר uh, נוטשים את זה. לא יכולים לקחת, להתמודד עם שום אתגר, כי מראש לא אפשרו להם להתמודד עם שום אתגר. בדוגמה למשל שבט, זה משהו שתנסי באיזושהי דרך עקיפה, נגיד בסיום אחת המשימות, להגיד ל... לילד החוגג, ועכשיו, כשסיימנו את המשימה, אנחנו ממשיכים הלאה, והפעם, חלק מהמשימה שלך היא להיות הבא בתור שסוחב את התיק, נגיד. או שזה מלכודת שאת לא נכנסת אליה. לפעמים, לפעמים אני אומרת את זה, מאוד תלוי במשפחה. לפעמים אני אומרת את זה, לפעמים אני משחררת. כי בסופו של דבר, אני, אני יכולה לתת רק כמה שהצד השני יכול לקבל. ולא תמיד אני, לא תמיד זה המקום. כמו שאמרנו על ההשפעה של החברה לעומת ההשפעה של המשפחה, אני באה להראות שאפשר אחרת, אבל אם לא רוצים לעשות אחרת, אז זה לא יקרה. וזה לא המקום שלי לחנך אותם, זה ההורים צריכים לרצות לעשות את השינוי, לא, זה לא יבוא ממני השינוי. כל עוד לא אמרו לנו, אנחנו לא באמת מחנכים של אף אחד אחר, אבל כן של עצמנו. אז אם את היית יכולה לחזור אחורה להתחלה, אבל לעשות את זה כשאת לוקחת איתך, את כל המסקנות ואת כל מה שאת יודעת היום, מה הייתה ההגדרה שהיית נותנת לך, לשביט שבתחילת דרכה כאימא, אם רוצים לקצר תהליכים ואת כבר רוצה לתת לה את, ה, את הטקסטבוק, מה היום היית אומרת שהכלל הכי חשוב, או, או הכמה כללים, לדרך שבה לך נכון לתקשר עם הילדים שלך? מה מצאת שעובד הכי טוב? הכי טוב זה להקשיב. להיות יותר בהקשבה ופחות בנאומים, זה הדבר שעובד לי הכי טוב. אוקיי, אנחנו נעצור כאן, למרות שיש עוד מיליון שאלות. טוב. על שיח ודיאלוג והורים וילדים, יש עוד פרקים. ויש עוד פרקים, ברור. רק התחלנו את העונה השלישית, עוד מעט תצטרף איילת. איילת מדברת, שתגיד לנו בפנים את כל מה שהיא חושבת. על הפרק הזה. טוב, היא הסכימה, אבל לא בקלות, או בוא נגיד, היא לא הייתה בטוחה שזה הדבר הנכון, או שזה הדבר שהפודקאסט הזה צריך. יש לו שאלות סביב זה. ואת יודעת מה? בואי נשמע אותה. הנה, טעימה מקולה ומחשבותיה של הילד. קשה לי להבין למה, כאילו, מה זה משנה, מה, מה אני חושבת, כאילו, ברור שלאי מה זה משנה, ואת בתור העורכת זה מעניין אותך, אבל היה לי קצת קשה להתחבר לקונספט שזה מעניין אנשים שהם לא אשתכן, <laughs> וזה גם קצת, באמת קצת רביך, כי יכול להיות שגם מה שאני חושבת עכשיו זה לא מה שאני אחשוב עוד תקופה, ואז יכול להיות שיהיה לי ממש קשה לשמוע את עצמי. מדברת על דברים, אומרת, וואי, כאילו, זה ממש לא מה שאני חושבת, למה, למה, למה אמרתי את זה? אבל בינתיים אני אגיד מה את הדעה שלי לכרגע. אז אני אוסיף עוד משהו. אוקיי. Okay. כל מי שיש לו מה להגיד, יש את הבן אדם שזה יעניין אותו. אז את מי שזה יעניין, הוא יישאר עד הסוף ויקשיב למה שיש לילד להגיד. אז היא מחכה לנו בסוף הפרק, עם כל מה שהיא חושבת בכל ה... מייצג אה, קבוצה כזו או אחרת של אה, חבר'ה צעירים. זהו, אז בתחילת הפרק אמרתם שאני בת 18 וחצי, זה מצחיק, כי עכשיו אני כבר בת 19 וחצי, יכול להיות שהפרק יצא, אני בכלל כבר אהיה בת 20, שזה טוב, כי בטח התובנות שלי של עכשיו יהיו שונות מתובנות שהיו לי לפני שנה, וזה מאוד מתקשר למשהו שאימא נגעה בו כאן בפרק. היא דיברה על זה שיש דינמיות בתקשורת ושזה קשור לתהליך התבגרות. וזה משהו שאני מאוד מאוד הסכמתי איתו. במיוחד בשנה האחרונה עם השנת שירות וזה, אז יצא לי מאוד לחוות את ההתפתחות שלי בתוך העניין הזה של לתקשר את עצמי. מתוך זה אני גם חושבת שלמדתי לתקשר את עצמי יותר טוב מול ההורים. וגם משהו מאוד מעניין שחשבתי עליו ממה שאימא אמרה זה שגם אנחנו יכולים לחזות בתהליך התבגרות של ההורים שלנו לראות. אני יודעת שאיך שאימא מתקשרת איתי עכשיו, זה לא איך שהיא הייתה מתקשרת איתי פעם. ואני יודעת שהצורת חשיבה שלה גם מאוד השתנתה עם השנים. זה משהו שאני מאוד מאוד יכולה לחזות בו. היא דיברה על שפיטה, שהיא מאוד מנסה לתת לנו את המקום הזה של אני לא שופטת אתכם. אימא, את שופטת. את בן אדם מאוד שפטן ומאוד ביקורתי. <laughs> סליחה. <laughs> ובקשר למקום שהיא שה דיברה על... אני לא אהיה כמו ההורים שלי, אז אנחנו מאוד אוהבים לצחוק עליה על זה. של <laughs> אי סבתא משה או <laughs> אי סבא ממה כזה שפתאום יצא ממנה. אז אני רציתי לספר שגם לי יש המון דברים שאני מאוד מפחדת שהם יהיו כמו אימא. השנה, בעיקר בהדרכת טיולים שהדרכתי, מצאתי את עצמי הרבה פעמים ברגעים של כעס, ניוולת, כאילו, מצעקות שיצאו או, ממני, אמרתי, אוי שיט, אימא דיברה הרגע ממני. אז שתדעי <ownicism> שבמקום הכועס שלי את מאוד יוצאת ממני ודיברתם و... על התחצפות מול ההורים ואותי זה שלח למשהו אחר שאני ושני האחים הגדולים לעומת האחות הקטנה גדלים בדור מאוד אחר יש לזה גם חלק חשוב בתקשורת בין ההורים לילדים אני כאילו רואה איך האחות הקטנה מדברת, איך אורלי מדברת <laughs> לאימא ואבא, לפעמים אני בהלם, או מהדברים שהיא מרשה לעצמה לעשות, לעומת הדברים שאנחנו היינו לא יכולים לעשות כשהיינו קטנים, או הדברים שאנחנו מקבלים עליהם תגובות כשהיינו קטנים, ויש הבדל מאוד גדול. זה יכול להיות קשור גם לא... לאותו תהליך התפתחות שדיברנו עליו, וגם... זה, אני חושבת מאוד שהיא נגיד כבר גדלה בדור אחר ממה שאנחנו גדלנו. היום אני מסתכלת על ילדים קטנים והם מרשים לעצמם הרבה יותר. ילדים קטנים יכולים לדבר איתי בלי בושה, ואני כשהייתי קטנה לא הייתי מסוגלת לדבר עם אף אחד כאילו וליצור איתו קשר עין. זה משהו שאני מאוד רואה ילדים היום וילדים בגיל שלי יותר. שבסך הכל תשע שנים הפרש, אבל, אבל יש הבדל. כל הנושא של לבקש דברים מההורים, ש... לדעת ממי לבקש ואיך לבקש, אז אני יכולה לספר שאצלי, המון פעמים הייתי באה לבקש משהו מאמא, ואז היא כזה, לא רוצה לקבל על עצמה את העול של להחליט, את ההחלטה, אז היא מעבירה את העול לאבא, לא יודעת, לכי לאבא, הולכת לאבא, אבא אפשר ככה וככה? לא יודע, לכי לאימא. <אז>, אז יש ביניהם חוסר תיאור מאוד גדולה מאוד פעמים, שזה ממש כיף ומאוד משמש לטובתי. כי בגלל ששניהם לא רוצים לקבל את ההחלטה, אז בסוף זה הגיע ל"טוב, בסדר". אבא אמר שהוא לא יודע? טוב, יאללה, בסדר. כי הם שולחים, אחד, שולחים אותך מפה לפה לפה לפה, לפה עד שלמישהו נמאס ואומר, יאללה, טוב. בקשר לגילים, רציתם התייחסות ספציפית, וכן, רשמתי לי בטלפון תוך כדי. זה לא אימא הורידה את הרף לגיל 16, אני הורדתי את הרף לגיל 16. כי זה היה משהו שמאוד מאוד רציתי, הגיל באף ועוד הגיל באף ועשיתי טרגוס, זהו, לא עשיתי שום הגיל, <laughs> זה גרמתם לזה להישמע כאילו אני מחוררת במקומות הזויים, לא, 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 ואני באמת לא מתחרטת עליהם. אני פשוט חושבת שטוב שיש את ההגבלה הזאת, את הרף שצריך לחכות אליו. עשיתי את הגיל הזה הרבה יותר במודעות מילדה ביסודי שעושה הגיל. כשעשיתי אותם זה היה כבר בגיל... קצת רימיתי, אני מקווה שאורי לא תשמע את זה, עשיתי קצת לפני גיל 16, פשוט כי הבנתי שלאימא כבר לא יהיה אכפת. <laughs> מקווה שהצלחתי להעביר את עצמי כמו שצריך, ומקווה שזה היה מעניין. שורה מסכמת, שאימא נגעה בזה המון, ואני מאוד למדתי את זה השנה במגורים בקומונה, שהדבר הכי חשוב בתקשורת זה כנות, כן, זה לדבר את עצמך. זה גישה של אימא שאני מאמינה בה. לדבר את עצמך, להגיד איך אתה מרגיש, להסביר את עצמך. כי כשאתה מסביר את עצמך, מסביר לאנשים איך אתה מרגיש, מה אתה חושב, אף אחד לא יוכל לבוא אליך בטענות, כי ככה אתה מרגיש וככה אתה חושב. ויהיה לאנשים הרבה יותר קל להתחבר למה שאתה אומר ולהבין את מה שאתה אומר, כשאתה תדע לדובב את עצמך יותר טוב. אז תודה, וזהו, תודה מיכל. תודה, איילת. שביט, זה שלך הדבר הזה. רוצה להגיד לה משהו? ככה, לפני שאנחנו סוגרות, הולכות? אני תמיד אוהבת לשמוע אותה, יש לה, תמיד יש לה תובנות אה, מדהימות. איזו אימא את. תמיד נהנית לש, לשמוע את התובנות שלה. שביט ליפשיץ, היוזמת, המקימה והבעלים של בשביל החוויה, אירועים עם תוכן ומשמעות לחוויה בלתי נשכחת. תודה רבה לך. תודה, מיכל. בשביל החוויה שביט ליפשיץ בפודקאסט על מסעות, אירועים וערכים. עורכת ומגישה מיכל אבן.